אז אנחנו הולכים כרגע להשתמש בקאש בכדי לשמור בתוכו views שלקוח גלש אליו. מה זאת אומרת? כאשר לקוח גולש לאיזשהו view, הרי אנחנו ראינו שיש את שפת רייזור שמתבצעת, ואולי יש איזשהו action שפועל, כלומר כמובן שיש איזשהו action שפועל ברקע, וטוען מידע מדייטאבייס ומייצר בפועל את אותו view. כל הדבר הזה יכול לקחת זמן. אבל בואו נחשוב, מה קורה אם לקוח אחד מאיטליה גולש לנו לאתר ורוצה לראות רשימת מוצרים? אז הוא גולש לקונטרולר פרודקטס, לאקשן אינדקס ורואה את הרשימה. ולקוח אחר שנמצא בכלל באזור אחר בעולם גם גולש לאותו דף שלנו, אז מן הראוי להציג לו את אותה רשימת מוצרים. אז יכול להיות שהרשימת מוצרים הזאת עדיין שמנו אותה בקש ויכול להיות שלא. אבל למה לייצר את הוויו פעמיים? אנחנו יכולים לייצר את הוויו פעם אחת ולתת אותו גם ללקוח הראשון וגם ללקוח השני. הדבר הזה עוד יותר מייעל לנו את האתר, את הגלישה לאתר. כלומר, הייצור עצמו של הדף HTML שבסופו של דבר נוצר בצד השרת ומוחזר ללקוח, הדף עצמו כ-HTML טהור יכול להישמר בצד של השרת, והבן אדם השני, השלישי וכולי שמבקשים את אותו הדף בדיוק, אנחנו לא צריכים עוד פעם לייצר להם את הדף, אנחנו לא צריכים עוד פעם להריץ להם את האקשן, לפנות לדייטאבייס או לעשות כל פעולה אחרת, אלא פשוט מביאים להם את התוצאה שכבר יצרנו עבור לקוח אחר. זה מייעל בצורה מאוד מאוד משמעותית את הגלישה לשרת. אז בואו נראה איך עושים את זה. בואו ניגש לקונטרולר שיש לנו, ויש לנו פה את פונקציית אינדקס. ומה שאנחנו נעשה בתוך פונקציית אינדקס, זה לצורך הבדיקה ניקח view bag ונגדיר כאן איזושהי message ונרשום page rendered at, ונרשום בדיוק את הזמן שבו הקונטרולר יצר את הדף הזה. יש לנו פה datetime.now to long time stream. את הדבר הזה אנחנו הולכים לשלב ב-View. בואו נלך ל-Go to View, וכאן מה שאנחנו נעשה זה פשוט נרשום את המסג' שה-Action יצר. View Bag Message. אוקיי, בואו נגלוש לדף הזה. ונראה שכרגע ה-Page Rendered את 5.42.07. מעולה. בואו נלחץ Enter. ואנחנו נראה שעוד פעם, איך שגלשנו, עכשיו עברו כמה שניות, והמספר השניות זה 20. בואו נלחץ עוד פעם Enter. אנחנו רואים 29. Enter 32. זאת אומרת, כל פעם שאנחנו גולשים לדף הזה, אז הוא נוצר מחדש. אם היה גלישה לדייטאבייס, אם היה שימוש בדייטאבייס, אז עוד פעם היינו ניגשים לדייטאבייס. זאת אומרת, שזה הוכחה שכל פעם שאנחנו גולשים לאקשן, שנקראת אינדקס בקונטרולר פרודקטס, האקשן הזאת פשוט מתבצעת ומייצרת לנו מחדש את הוויו. עכשיו, אם אנחנו לא רוצים שהדבר הזה יתבצע שוב ושוב, אנחנו רוצים פשוט מאוד להגיד דבר כזה. לקוח ראשון שגולש לאתר שלנו מאיפשהו בעולם, פעם ראשונה הוא גלש לאינדקס. הדף לא היה קיים, בבקשה, ייצור אותו. פעם שנייה שלקוח גולש, הדף הזה, אם הוא לא תלוי בלקוח, כמובן, אנחנו לא רוצים שהוא ייווצר עוד פעם. אנחנו רוצים שהפונקציה אינדקס לא תתבצע בכלל, ואוטומטית יחזור הוויו הקודם שכבר נוצר לפני זה, ושירת את הלקוח הראשון, אנחנו אותו רוצים להחזיר ללקוח השני, שכרגע הוויו הזה כבר שמור בשרת. כמובן שאם אנחנו רוצים לעשות דבר כזה, זה לא הגיוני להשאיר לנצח את הדף בצד של השרת, מפני שלקוח ראשון גולש לדף, כל הלקוחות האחרים מעכשיו עד הנצח יראו את אותו הדף של לקוח הראשון גלש. לקוח הראשון יראה לנו לדוגמה רשימת מוצרים, לעולם לא יראו רשימה מעודכנת יותר. לכן אם אנחנו משתמשים בטריק הזה, אז אנחנו צריכים להגדיר מספר שניות שבו אנחנו רוצים לשמור את הדף בצד של השרת.
כעבור מספר השניות האלה, הדף יימחק ולקוחות חדשים ייצרו דף חדש ומעודכן.